רפי וייכרט כתב ספר בשם רזים, והשירים אכן שירים קצרים, כל שורה מילה. אקרא שלושה שאהבתי, מעין שירי היקו. עקבות. הלכתי לעשות מדרסים, וכשהנחתי רגליים בספוג הרך, חשבתי כמה קל לא להשאיר עקבות בעולם. קריאה. מישהו קורא בקול שיר בחדר ריק, והשיר השקוף מתחיל לטפס על הקירות מרוב בדידות. עץ בחלון, בוקר. העץ שמול דירת ילדותי עודנו מביט בי מן החלון. שמחה שקטה, שנינו עוד כאן. בוקר טוב ושבת שלום.